מהו מיתוג? כידוע לכם, ככל שמיתוג של מוצר או שירות חזק יותר, כך הסיכוי למכור אותו גדל. כאשר אתם יוצאים לשוק העבודה, אתם בעצם ממתגים את היכולות המקצועיות שלכם לפני מעסיקים ולקוחות פוטנציאליים. לכן, כאשר אתם בונים את פרופיל הלינקדאין שלכם, יש לשים לב לתדמית שאתם מציגים. מהם היכולות והשירותים אותם תיתנו כשכירים או כעצמאים? הלינקדאין היא התשתית לכל הפעילות שלכם ברשת, ולכן ככל שהפרופיל שלכם מקצועי יותר, כך תוכלו למנף אותו לטובתכם. כיצד נעשה זאת? שאלו את עצמכם, מה הייחודיות שלכם? מה הערך המוסף אותו אתם מביאים למעסיק? ומה מבדל אתכם ממתחרים או אנשי מקצוע נוספים בתחום שלכם? התשובות לשאלות הללו הן הכוח המבדל שלכם מאחרים וממתג אתכם כייחודיים.